לוקח רק סלבריטאים, יעל בר זוהר, יהודה לוי, איתן אורבך? למה אתה לא לוקח למשל את ענבל? למה אתה לא לוקח את יפית? אז אוקיי, אז אתה יודע מה, זאת המגמה. למה אתה לא לוקח כאור? למה אתה לא לוקח אתיופים למשל? זאת המגמה, קודם כל כן. זאת המגמה. קודם כל כן, איפה? כן, לוקחים גם אתיופים, יש הרבה מאוד קמפיינים עם אתיופים, זה לא... למשל. היית צריך לראות את הקטלוג פוקס האחרון ונציג את שלומית ליר, כן, בבקשה. כן, קטלוג פוקס האחרון שבאמת התרחש בברזיל. זה לא האחרון, זה אחד לפני. אחד לפני האחרון, שהאחרון קצת תיקן את עצמו. עוד לא זרקו לזה ליד הדלת, כן, שלומית. כן, חסכו ממני את זה ומאיתנו. פשוט היה קמפיין נוראי. אבל הנה, אז את צריכה לתמוך בקמפיין של דב, למשל, שיצא בקמפיין של ענבל. אני תומכת בקמפיין של דב, אני בהחלט תומכת, אני חושבת שזה מגמה, אני חושבת, יפית, אני חושבת שזה מגמה ברוכה, אני חושבת שכולנו... אבל... מה המגמה? זה מגמה ברוכה, הגיע הזמן לשנות, עודד, ואתה יודע את זה, הגיע הזמן לשנות ולהחליף דף. אבל לא יכול להיות שקמפיין שבא להראות את האחר בחברה, קמפיין שאומר, אנחנו נראה נשים אחרות, אנחנו נראה נשים שלא מראים אותם בדרך כלל, ונופל אותם מלכודת. 4 נשים לבנות, כשבעצם החברה הישראלית, הקיבוץ גלויות פה, זה אנשים עם מגוון צבעים. זה עדיין הרבה יותר טוב ממה שעושה אילון, מזרחים, אתיופים, שחורים, כאילו הכל אותו דבר. איך הם מוצגים בפרסומת, למשל? יש מחקר למשל של דורית דיין, היא חקרה 750 פרסומות, אולי אפילו יותר, בשנת 2000. המזרחים, ואתה יכול אפילו לנחש איפה הם נמצאים. בישול, ניקיון. זה המקומות, זה הנישות של המזרחים. אנחנו לא באנו לארץ, אז לא הקמנו את המדינה הזאת כדי שישראלים לא ירגישו נוח בבית שלהם, שלא ירגישו נוח בצבע העור שלהם. אני מסכים, שרית, אני חושבת שתוקעת את הדיון לכיוון קצת שונה. אני רוצה למחות על...